אז בואו נעשה הסבר קצר ומהיר על הרובורוק Q-Rev או Max-V. אז יש לנו כאן את השואב הרובוטי ויש לנו כאן את העמדה שלו. העמדה שלו מגיעה כמו שהיא באריזה. הדבר היחיד שאתם צריכים לחבר זה את הרמפה הזו. אוקיי, אתם מקבלים אותה מפורקת מהאריזה. אתם מחברים אותה ככה, לחיצה קטנה פה, לחיצה קטנה פה, והיא מחוברת. את הקבל של החשמל מחברים מאחורה, את הקבל הזה. תדלק לכם כאן נורית אדומה שאומר שהעמדה עובדת. היא כרגע אדומה כי אין לנו מים במיכלים. כאן למעלה יש לנו זוג מיכלים של מים, מים מלוכלכים ומים נקיים. ברגע שנמלא אותם במים נקיים, הנורית האדומה הזו אמורה להפסיק להיות אדומה. אז בגדול זאת העמדה שלנו. כאן בפנים המכסה הזה נשלף. יש לנו שקית של הריקון פסולת אוטומטית. השקית הזאת נשלפת החוצה, ככה מספיקה לבערך 3-4 חודשים. מקבלים עוד שקית ספר בתוך האריזה, אז מהבחינה הזאת אתם מסודרים, זה פשוט מחזירים לכאן פנימה, וזה הכל. עכשיו מה אנחנו צריכים לעשות בעצם כדי להתחיל לעבוד עם ה-Q-Rev או Max-V? קודם כל לוקחים את השואב, בלי להדליק ובלי שום דבר, בואו נוריד את האפליקציה של רובורוק ונראה מה עושים. לפני שאנחנו מחברים את השואב לאפליקציה, אנחנו צריכים להיכנס להגדרות של הטלפון הסלולרי שלנו ולהפעיל כאן מספר דברים. את המיקום, את הבלוטוס ואת הווי-פיי. עכשיו, לפני שאני לוחץ על הווי-פיי, שימו לב שלחלק מכם יש תדר של 2.4 ולחלק מכם יש תדר של 5. אצלי למשל רשום פיקסלינק 2.4, יש לי גם תדר של 5 שקיביתי אותו כרגע. שימו לב לבחור רק תדר של 2.4. אם אתם לא בטוחים איזה תדר יש לכם, צרו קשר עם ספק האינטרנט שלכם, תגידו שאתם צריכים לחבר את השואב הרובוטי לתדר של 2.4 בלבד, אוקיי? אז אני כרגע מחבר אותו לפיקסלינק 2.4. חיברנו לווי-פיי, למיקום ולבלוטוס. עכשיו אפשר להיכנס לאפליקציה. נבקש להוסיף את כן חדש, וכאן יש לנו אפשרות לסרוק ברקוד. אפשר לסרוק ברקוד, אפשר גם ללחוץ כאן למטה ולבחור את הדגם שאנחנו רוצים לחבר. רואים יש לנו כאן את ה-Q-Rev או Max-V, אבל אני עדיין נבחר לסרוק את הברקוד כדי שתראו איך עושים את זה. אז פותחים את המכסה העליון של השואב הרובוטי. וסרקנו את הברקוד. כרגע לוחצים על שתי הכפתורים ביחד במשך 3 שניות, אחרי שהדלקנו את השואב כמובן. מאפסת הווי-פיי. ואחרי ששמענו את הפקודה הקולית הזו, אנחנו לוחצים על איפוס ווי-פיי. כאן אתם בעצם בוחרים את הרשת האלחוטית שלכם ואת הסיסמה. הרשת האלחוטית שלי כבר מופיעה כאן. אם יש לכם רשת אלחוטית אחרת שאתם רוצים לבחור, אתם יכולים לבחור אותה מהרשימה. ולאחר שבחרתם אותה, לוחצים על הבא. עכשיו בעצם האפליקציה מנסה להתחבר לשואב הרובוטי. בשואב הרובוטי גם יש רשת של וי-פיי פנימית שלו. אצלי זה מקפיץ את ההודעה הזו, יכול להיות שיקפיץ לכם הודעה אחרת, אני סוגר אותה. ואז אני תמיד מקבל את ההודעה שהטלפון לא מצליח להתחבר להתקן. אז אני נכנס להגדרות. ועכשיו שימו לב, אני מתחבר לווי-פיי של השואב הרובוטי. רואים כתוב כאן רובורוק וקיום A87. אני מתחבר לרשת הזו. הרשת הזו זו לא רשת אינטרנט, זו רק רשת וי-פיי של לחיבור לשואב הרובוטי. אז זאת רשת בלי נתונים, אל תלחצו מהדבר הזה שרשום לכם אין נתונים או אין אינטרנט. התחברתי אליה. אתם רואים גם רשום לי למטה אין חיבור נתונים. לפעמים זה גם מקפיץ איזה שגיאה שאין חיבור נתונים, ואם אתם רוצים להתחבר לרשת אחרת, כמובן לא לאפשר את זה, כי אנחנו רוצים להתחבר לרובוט. ברובוט אין רשת אינטרנט. לוחצים אחורה. הנה ההודעה שאמרתי לכם. הטלפון פשוט מזהה את זה כרשת שאין לה חיבור לאינטרנט. אז אתם כמובן, אתם כמובן דוחים את ההודעה הזו. ואחרי מספר שניות, הכל מתחבר והכל בסדר. עכשיו אתם תקבלו כל מיני הוראות איך בעצם להכין את השואב לסריקה הראשונית של הבית. זאת אומרת שעכשיו אתם בעצם תיתנו לו, תמקמו את העמדה בבית במקום שאתם רוצים שהיא תהיה,
לי יש חיית מחמד, אז אני אסמן לו, יש לי גם שטיח ויש לי גם מספר קומות. שימו לב שאם אתם מגדירים מצב נא לא להפריע, אז בשעות האלה שהגדרתם, השואב לא ירוקן פסולת אוטומטי. אני רואה הרבה פעמים אנשים שכותבים בקבוצה שהוא נכנס לעמדה ולא מרוקן, למרות שהגדרתם לו. אם שמתם מצב לא להפריע, השואב פשוט לא יפריע בשעות האלה ולא ירוקן פסולת אוטומטית. אז פשוט אל תסמנו את זה אם אתם לא רוצים. אנחנו רוצים שהוא ישמור את המפה. וכבר בהתחלה אתם רואים, קיים עדכון לחבילת הקול הנוכחית, האם לעדכן? אני יכול ללחוץ על זה ולעדכן. אנגלית לא מעניין אותי, אני רוצה עברית, אז אני פשוט עושה שימוש בעברית, אישור, ועכשיו השואב שלי גם ידבר עברית. בואו נראה. אוקיי. טוב, אז לפני שאנחנו מתחילים לעשות מיפוי ולעשות מפה של הבית, אני רוצה שתשימו לב לפרט הבא. את העמדה, קודם כל במיפוי הראשוני, עדיין אל תמלאו מים במיכלים, זה טיפ קטן שלי. תשתמשו בשואב על שאיבה יבשה בלבד בינתיים, תראו איך הוא עובד, תשלטו בו ואחר כך תוסיפו מים. כדי לא להוסיף לעצמכם סתם דברים על הראש, אחר כך לא תדעו איך לצאת מהם. אז אחרי ששמנו את העמדה במקום מספיק מרווח משתי הצדדים, שאין משהו שמפריע לשואב להיכנס ולצאת, גם לא מקדימה, כמו שאתם רואים, לא לשים אותו בין ההליכון לבין המכונת כביסה וכל מיני דברים כאלה, זה לא נקרא מיקום טוב. אחרי ששמנו אותו במיקום שאנחנו רוצים, חשוב שתדעו, אי אפשר להזיז אחר כך את העמדה, אם תזיזו את העמדה צריכים לעשות מיפוי מחדש. אחרי שבחרתם מיקום שאתם רוצים ואתם בטוחים בו, תיכנסו כאן לשלוש נקודות באפליקציה. ניהול מפה. צור מפה חדשה, וכאן אתם יכולים לבחור מיפוי מהיר או נקי ומיפוי. עדיף שתעשו מיפוי מהיר, מיפוי מהיר בעצם ייצור לכם רק מפה של הבית, הוא לא ינקה כרגע את הבית. עדיף לעשות מיפוי ורק אחר כך להתחיל לנקות. זה טיפ קטן שלי, אוקיי? אתם יכולים לבחור גם לנקות ולעשות מיפוי, זה פחות מומלץ כרגע כי השואב בעצם לא מכיר את הבית, אז אין למה לפי דעתי. אנחנו נבחר מיפוי מהיר, ואז בעצם... ואז בעצם השואב יצא מהעמדה שלו, אני לא אפריע לו כרגע, ואתם תתחילו לראות מפה של הבית שהוא מתחיל ליצור אותה על גבי האפליקציה.